שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות כאן בגני יהושע בתל אביב. מאוד חם היום, גם היום, כל השבוע זה ממש חם, ואנחנו כמובן מזכירים גם לכם בבית, שמרו על עצמכם ותשתו הרבה. אנחנו עם שלוש סוגיות חדשות ומעניינות, אנחנו הולכים לפתוח גם את היום הזה עם חינוך, לכבוד פתיחת שנת הלימודים, לדבר על לימודים מקוונים. לאחר מכן נדבר על החוק החדש שעבר, לגבי שוויון מגדרי, שוויון בשכר, בין נשים לגברים במקומות עבודה. למי שעדיין לא שמע, הצעת החוק של חברת הכנסת אתי עטייה לגבי הנושא של פרסום דוחות על פערים בין המגדרים, מעל 518 עובדים בעסק. והסוגיה האחרונה תעסוק באיך לא בהפגנות בבלפור לגבי הנושא של אלימות משטרתית, אבל לאט לאט מה שנקרא אנחנו מתחילים עם הסוגיה הראשונה לגבי לימודים מקוונים. כידוע תקופת הקורונה מאוד מאתגרת ואנחנו רוצים לדעת האם תלמידי כיתות ה' וו' במיוחד שאמורים ללמוד בבתי הספר היסודי גדולים דיים על מנת להתמודד עם למידה מקוונת. נמצאות איתנו שתי אורחות מתחום החינוך שינסו לשכנע אתכם בסוגיה הראשונה, האם אין צודקות בנוגע לנושא הזה. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה כרגיל ולערך להצבעה. בואו נקיד את האורחות שלנו לסוגיה הראשונה. שלום לך, אודליה, מה שלומך? שלום, שלום. בואי טיפה גם למי שלא מכיר, תספרי טיפה על עצמך, מאיפה את מגיעה אלינו? אני מגיעה מרעננה, אימא לשלושה ילדים, עורכת דין, ואני סגן יו"ר הנהגת ההורים הארצית. נהדר. אז אנחנו מיד ניתן לך את רשות הדיבור. שלום לך, הדס. היי. נעים מאוד. נעים מאוד. בואי תסבירי גם טיפה על עצמך, מאיפה את מגיעה אלינו? אני רמת גנית, אני מגיעה מתחום החינוך, יזמית בתחום החינוך ומרצה באקדמיה, במכללת עמק יזרעאל ובצפת. מפתחת כישורים רכים, אסטרטגיות למידה ומומחית לחינוך אלטרנטיבי. נהדר, אז כפי שאמרנו, שתי אורחות מתחום החינוך שידונו בנושא הזה. אודליה, אנחנו נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית להסביר את עמדתך. בבקשה. אז כמו שאנחנו יודעים, הקורונה פרצה לחיינו במרץ שנה שעברה ושלחה את כל הילדים ללמידה מרחוק. למידה מרחוק היא לא חזות הכל, היא איזשהו כלי. אנחנו חושבים, המתווה החדש ששלח את כיתות ה'-ו' הביתה ללמידה מרחוק ולמידה מקרוב רק כ-10 שעות שבועיות, למעשה מחייב אותנו לחשיבה מחודש. האם נכון שתלמידי ה'-ו' ישבו 4 ימים בשבוע בבית וילמדו מרחוק, או שמלמדו בצורה אחרת? אנחנו צריכים לזכור שפתיחת מצלמת וידאו היא לא למידה מרחוק. מי שרוצה ללמד מרחוק או ללמוד מרחוק חייב להיות בעל הכלים. זאת אומרת שהוא הופך להיות מעולם שהתלמיד מובל אל התלמיד שהוא מוביל. ולכן, בטרם יוצאים ללמידה מרחוק, חייבים לייצר את המודעות, את היכולת, והכי חשוב, חייבים לדעת שלכולם יש את הכלים ללמידה מרחוק. זה אומר אינטרנט, פס רחב, מכשיר, מכשיר טלפון חכם או מכשיר קצה אחר. צריך לזכור שכיום אנחנו מדברים שהילדים גם ככה נמצאים כל היום מול המוסכים. האם הלמידה הזאת מועילה במשהו בזה שהיא מושיבה את הילדים שלנו עוד הרבה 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 שעות? אין ספק שחייב להיות כאן מינון, חייב להיות כאן שילוב של למידה מרחוק, שילוב של למידה אינטרנטית, אבל חייבים לדאוג קודם שיש לכל הילדים את האמצעים, לכל הילדים יש את הכלים להפוך ללומד עצמאי, והכי חשוב, שהמורים מכירים את הטכנולוגיות, מסוגלים להכין תוכניות למידה. בלי זה, לא שווה שום דבר. אבל אנחנו דליה, מיד אני שוב אלייך. הדס אותו הדבר, 90 שניות ראשונות, בבקשה לצופים. אוקיי, אז כפי שאמרתי מקודם, אני מומחית לחינוך אלטרנטיבי וטכנולוגיות בחינוך. אני סבורה שהדור של היום, אנחנו נמצאים בשנת 2020, עוד מעט 2021, בני הנוער, אנחנו מדברים על תלמידים בכיתות ה' ו', מדובר על בני נוער שכפי שאודליה אמרה, הם כל היום במכשירים, במסכים, במחשבים, בטלפונים הניידים. כלומר, הם יודעים לתפעל את זה, וזה בעצם השפה שהם מכירים. אם עד היום היו בעצם ביקורות על מערכת החינוך שהיא כבר לא רלוונטית, היא לא אקטואלית, היא לא מדברת לבני הנוער, היום הקורונה נתנה לנו כאן איזושהי הזדמנות. א', הזדמנות להתחדשות, הזדמנות עכשיו לעבור למתווה שהוא חדש והרבה יותר רלוונטי לבני הנוער, וב', יש לנו עכשיו את באמת את ההזדמנות להתאים את עצמנו לערכי העולם החדש, מאה 21, שאומר כישורים של פרזנטציה, של
אנחנו יודעים עכשיו להגיד שהעולם החדש הולך להתנהל כמעט ברובו מול המסכים, ואני חושבת שזו בעצם הזדמנות נהדרת של מערכת החינוך עכשיו להנחיל את השינוי הזה ולצעוד לתוכו כבר עם בני הנוער של הדור שלנו. האמת שאני מברכת על השינוי הזה, אני חושבת שזה שינוי שאנחנו כמו כל תהליך שיש לנו במערכת החינוך, מדובר אכן על תהליך שאנחנו לאט לאט נתקדם ונגיע ונשפר. אבל אני מאוד מאוד בעד ושמחה שיש לנו את ההזדמנות הזאת. תודה רבה לך, אז גם מיד נשוב אלייך. מה אתם חושבים בבית? אתם בעד למידה מקוונת, לא בעד למידה מקוונת, במיוחד בכיתות היחסית נמוכות הללו, כיתות A ו-W, אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם. כנסו לאתר ולאפליקציה כבר עכשיו, הצביעו, השפיעו וגם תכתבו התגובות לגבי אולי ילדים שלכם שעכשיו נכנסים לבתי הספר, לומדים לימודים מקוונים וכולי. אודלי, אני רוצה לחזור אליי חזרה, את שומעת מה אומרת כאן הדס, לא רק שזה מה שנקרא שזה אפשרי לעשות לימודים מקוונים לתלמידים האלה, כי הם באמת מבינים קצת בטכנולוגיה, מעבר לזה מדובר פה על הזדמנות, אולי לעבור למודל חדש, חדשנות, למידה מרחוק, מקוון, את לא חושבת שזה יכולה להיות הזדמנות טובה? אני חושבת שזו הזדמנות נהדרת, רק צריך לזכור שכל דבר בחיים, הכל עניין של מינון והכל עניין של פרופורציה. וצריך לחשוב מה אנחנו עושים עם המינון והפרופורציה האלה. כאשר הלמידה כולה מבוססת על למידה מרחוק, בגילאים האלה, היא משאירה את הילדים לבד מאחור. היא משאירה אותם בבדידות מול המסך, מול סכנות של מסך, ולכן מה שחשוב הוא המינון והשיתוף. אפשר ללמוד עם טכנולוגיות, זה דבר מבורך, שילוב של טכנולוגיה הוא דבר של המאה ה-21. לומד עצמאי זה הדבר הכי חשוב של המאה ה-21, אבל חשוב שמה שנקרא משני צידי המסך, המורה שמלמד והילד שמהצד השני, שניהם יש להם את הכלים איך להפוך למורה עצמאי ולמדריך למעשה, ולזוז מהמקום של המורה אל המקום של המנחה, והילד מילד שמקבל מידע אל הילד שמתחיל לחקור מידע. אם נצליח לשלב את כל הדברים האלה ביחד, יצא שכרנו בידינו, וההזדמנות הזאת תהיה ברכה לעשרות דורות קדימה. הבנתי אותך, ובכל זאת את אומרת שכיתות היוו הם עדיין... אני חוזרת, המינון כאן חשוב, המינון כאן כרגע בכיתות היוו יצא מפרופורציה, כי הוא מדבר על יומיים בשבוע בבתי הספר, וארבעה ימים בשבוע מהבית. אם המינון ישתנה במובן הזה שיהיה 3-3 או 4-3, כמו שאנחנו אוהבים בכדורגל, דיינו. וגם לא כל היום למידה מול המסך. אפשר לתת משימות שהילד במהלך היום יהיה. לא צריך, אנחנו רוצים לזכור שזום הוא לא חזות הכל. לפתוח זום, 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 ומה יוצא בסוף? זימזום. לא יוצא לנו שום דבר. הבנתי אותך, אז אני רוצה לתת עכשיו להדס להגיב על הדברים הללו. כן, מיד אני רק אזוב אתכן עכשיו ואתן לכן את מספר הדקות שלכן ללא הפרעה שלי. אתם בבית כמובן, יש לכם עכשיו מספר דקות להקשיב כאן לשתי הרוחות שלנו, להצביע ולהשפיע ולכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים. אז גבירותיי, בבקשה, הבמה שלכם. אוקיי, אז אני אשמח לפתוח עוד אליה, להגיב למה שאת אמרת. אתה אכן השתמש במילת מפתח מינון. מה לעשות? קרה דבר, הגיע לנו קורונה, בלי איזושהי הודעה מראש. נחתה עלינו ואנחנו צריכים בעצם להסתגל עליה. אני חושבת שעצם העובדה שבכלל מערכת החינוך נתנה, יש היום כל מיני מתווה של יומיים, יש בתי ספר שהולכים להתנהל 4 ימים, אני חושבת שאין לנו בעצם את זכות הבחירה כאן. הקורונה היא מצב קיים שצריך להתנהל בתוכו. אני חושבת, כפי שאמרתי מקודם, שהדבר הזה נפלה בחלקנו כאן הזדמנות. אני כן מסכימה איתך, יופתעו הצופים, אני כן מסכימה איתך על העניין הזה של להנחיל אסטרטגיות וכישורים שיעזרו לתלמידים באמת ללמוד בצורה יותר יעילה. אני ממש לא חושבת שמדובר על זום זום וזים זום. אני חושבת שכפי שאמרתי מקודם, מדובר על דור, בני נוער שהם בקיאים בטכנולוגיה, הם בקיאים בחדשנות, ואני חושבת שעם עוד טיפה באמת התנעה ועוד קצת זמן, יהיה מדובר כאן בהרגל. מה גם שאני סבורה, ואנחנו רואים את זה כבר גם באקדמיה וגם בעוד מקומות ובעוד מוסדות, העולם הולך לשם, זה בלתי נמנע. אז מה בדיוק העניין של המינון פה, זו לא הנקודה המרכזית. כרגע במתווה הנוכחי היא מאוד מרכזית, וצריך לזכור שילדים בכיתה ה'-ו' קשה להם מאוד לבנות לעצמם סדר יום, וקשה להם לעבור מהמונח הזה של אני תלמיד בכיתה השנייה, בבקשה. המערכת הזום היא מצלמת וידאו. לא נכון, אבל יש המורים, המורות יושבות ומנחות אותם. אני יודעת, לי יצאה לעשות את זה גם באקדמיה וגם במערכת. בואו נפריד שנייה את האקדמיה, את הלומדים המבוגרים. זום הוא לא חזות הכל. טכנולוגיה היא לא חזות הכל. הכל שאלה של איך אנחנו עושים אותה. אבל בואי נתמקד, דיברת על הנושא של לוח זמנים. המורות מתוות
לוז יש להם לילדים, מערכת שעות, כפי שהייתה כמה, את יודעת מה, אני חושבת שאחד המרכיבים המשמעותיים שצריכים להיות כאן, זה שמירה על כמה שיותר מתווה קיים, אוקיי? ולשמר משחקים כרגיל. אני חושבת שהמערכת עושה את זה. המערכת עושה את זה. אני חושבת שלא. אני חושבת שהמערכת כרגע מנסה להיצמד, לקחת את עצמה. ממש לא. שנייה רגע, המערכת מנסה לעשות איזושהי עכשיו מעבר לעידן חדש לחדשנות. כן לוקחים את המערכת הקיימת ומנסים פשוט מאוד להתוות אותה במערכת של הזום. זאת בדיוק הבעיה. הבעיה היא שבמקום לקחת את ה... את הקורונה הזאת. מה שקורה עם המערכות היום, הם כאילו נשארו בדיוק אחת לאחת למה שהיה, רק הכניסו אותה כביכול למצלמת הוידאו, משהו אבל כזה. אבל מה את מצפה שיקרה? לא, ממש לא. הקורונה הגיעה לנו בבת אחת, הצורה של הלימודים אחד. מקוונת חייבת להשתנות. מה את מצפה שיקרה? אנחנו אף אחד מאיתנו לא תכננו את הקורונה. את מדברת על מצב אידיאלי, אוטופי, רק שנייה, את מדברת על מצב אוטופי, שאם אנחנו עכשיו צריכים לייצר איזשהו תהליך של שינוי על פני שנים, אז באמת היינו אומרים, בואו נעשה את זה בצורה במינון, על פני כמה שנים, נתחיל מפעמיים בשבוע. זה לא המצב. ויש לנו קורונה, יש לנו סכנת הדבקה. מה שאני מבקש ממערכת החינוך בצורה חד משמעית. אחד, להתאים את כמות השעות של הלמידה מרחוק לפי הבגרות הנפשית והיכולת של הילדים ולפי היכולות של המורים. אבל יש כאן הורים ברקע. מה יעשו עם ילד בכיתה ה' ועכשיו יש בבית? כל כך הרבה, יש כל כך הרבה פתרונות מה אפשר לעשות עם הילדים. אבל את מקודם התלוננת על כך שילדים גם ככה כל היום במסכים, אז שיהיו במסכים עם תכנים לימודיים. לשים את הילד מול תוכנית שהוקלטה לפני 20 שנה, ולקרוא לזה למודה מקוונת, היא פשוט לא נכון. זה לא נכון. כי זה מה שקרה. זה מה שקרה בקורונה. יכול להיות שאחוז מסוים מהשיעורים, אכן שיעורים מוקלטים, שאפשר להבין גם את המורים. אני, אחד הכובעים שלי, אני גם מחנכת, ואני יכולה להבין את המורות שעכשיו נמצאות עם הילדים הקטנים שלהם בבית, ונאלצו עכשיו להקליט מראש שיעורים מקוונים, כדי שיהיה להם ככה במגירה. כשהמורה הקליטה זה מצוין. כשיש הקנייה חובה שהמורה יקליט את עצמו וילמד, והוא יכול לעשות את זה. השאלה הייתה, האם לימוד מקוון, שהוא רק פתיחת מסך וידאו, זה ממש ממש לא זה. אבל איפה את רואה? לא רואה היום רק פתיחת מסך. זה בדיוק מה שהיה בקורונה. תראי, כפי שאמרתי מקודם, באוטופיה, בעולם אוטופי, יש, יכול להיות שאת צודקת, שהיינו מתווים את זה, מעבירים איזושהי הכשרה למורים, הרי בסוף אנחנו מדברים על עבודה מול מצלמה, זו עבודה אחרת לגמרי מעבודה פרונטלית בכיתה. אני מסכימה עם מה שאת אומרת, אבל את צריכה לקחת פרמטר שהוא הפרמטר העיקרי כאן, שזה הקורונה. הקורונה נחתה לנו כרעם ביום בהיר, ללא שום הכנה, בעולם אוטופי, באמת היינו יכולים להנחיל את זה בצורה איטית. אני רוצה להגיד לך משהו, כל כך הרבה רעיונות ויצירתיים ניתנו למשרד החינוך כדי לצמצם את הנזק של הבידוד, את הנזק של כל היום מול המסכים. אבל משרד חינוך כרגע, הוא החליט שהוא הולך עם המתווה ויהי מה. הוא לא מבין מה הנזק שעתוד לקרוא. מצפה? מה האלטרנטיבה שהיא מצפה? כל כך הרבה אלטרנטיבות. יש לנו בחוץ קורונה שמשתוללת. יש לנו את בני הגיל השלישי שנמצאים בסכנת חיים. אם אפשר לקחת, תראי. את רוצה לשמור? רק להתבקח. כן, אני מקשיבה. הציעו לבתי הספר ללמוד במשמרות, לקצר את שעות הלימוד ולהפוך משמונה. אבל אין לך כוח אדם. יש לך כוח אדם. את ה-29 שעות לימוד שילד הבסיסיות שמקבל ילד מכיתה א' עד ו', אפשר היה לתת השנה רק 20 שעות ושכולם ילמדו מ-8 עד 12 ומ-12 עד 4. ואפשר היה לצאת, ומה תעשי ילדים מכיתה היא מ-8 עד שעה 12 בבית? זה בדיוק מה שקורה היום. מה? את יכולה לתת להם את המשימות האלה, את המינון. רוצים שיהיה סדר יום. רוצים שהילדים יצאו. תכנים חינוכיים, את נעולה, אחרת הם נמצאים מול הלמידה בחוץ. כל כך הרבה אופציות ניתנו למשרד החינוך כדי למנן ולהביא את התועלת הגדולה של החינוך באמצעות הטכנולוגיה. שבסוף משרד החינוך בחר בדרך הזאת על מנת לא לשמר עסקים כרגיל. ממש לא, כי הוא לא רוצה לריב עם המורים. לא, חד משמעית, מנת, אם רגע, היה אבל חשיבה. אבל סליחה, בוא נדבר רגע בקובע של מורה. מה היית מצפה עכשיו ממורה? שהיא תגיע מה? והיא תלמד בין 12 ל-4? גבירותיי, אני ממש מתנצל. הייתי מצפה שהיא תבין שיש כאן שינוי שגם עליה חובה לעשות. נהדר, אני באמת מתנצל, כמעט ותם זמננו. נכון, אולי נזמין אתכן עוד הפעם. בינתיים אני באמת רוצה לתת לכל אחת מכן את האפשרות לסכם את הדברים. אתם בבית כמובן, אנחנו רואים את ההצבעות שלכם וגם את התגובות שלכם עד עכשיו, יש לכם דקה אחרונה להצביע ולהשפיע וגם להכריע בדיון הזה, מי לדעתכם צודקת. יש לכם העדפה, מי רוצה להתחיל, משהו מעניין. אני אשמח, עודלת, סתם, האמת, עודלת, רוצה להתחיל? ממש לא משנה. טוב, זה בסדר, הדס, ניתן לך להתחיל. 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. אוקיי, אז אני רוצה קודם כל להרגיע את קהל ההורים ולומר אני חושבת שעצם העובדה שילדים נמצאים בבית, לפחות שיהיו במסגרת של תכנים שיש עליהם פיקוח, שיש מורה שעומדת מאחוריהם, אחרת אנחנו לא יודעים מה היה קורה. כפי שנאמר פה מקודם, ילדים גם ככה נמצאים מול המסכים,
זו כבר סוגיה אחרת, אם זה דבר שאני בעדו או נגדו, אבל היות וזה המצב, אני חושבת שלפחות יש לנו תכנים מפוקחים, ואני בעד, אני חושבת שזו החדשנות, ולשם העולם גם ככה יגיע. תודה רבה לך, הדס. אודליה, גם את, 30 שניות אחרונות בהחלט, בבקשה. הכל בחיים הוא עניין של מינון. גם הטכנולוגיה, גם המסכים, גם הלמידה מרחוק. חייבים להתאים אותה לרמה של הילדים, לגיל של הילדים. אחרת זה יוצר ניכור, בדידות ופערים חברתיים מאוד מאוד קשים ולימודים. ולכן זה צו השעה. מינון, מינון ושוב מינון. תודה רבה לך, אודליה, ותודה שוב, הדס, שהייתם איתנו. אנחנו פתחנו בחינוך, ואנחנו כמובן מאחלים בהצלחה לכל תלמידי ישראל שחוזרים ללימודים השבוע. ואנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, ומיד אחרי החוק החדש של אתי עטייה, פרסום פערי השכר בין גברים לנשים בעסקים מעל 518 מועסקים. הפסקה קצרצרה, מיד אנחנו חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו נמצאים כאן בגני יהושע בתל אביב, יום מאוד חם, אני עוד פעם מזכיר לכם, לשתות, לשתות ולשתות, יכול להיות שזה לא תפקידנו, אבל עדיין אנחנו דואגים לכם שם בבית. אנחנו עם האימות השני שלנו להיום, הצעת החוק שגם עברה, החוק של אתי עטייה, ביחד עם חיים כץ, לפרסם את פערי השכר בין גברים לנשים במקומות עבודה, שתחזיקו חזק, נמצאים בהם למעלה מ-518 מועסקים, לפי מה שהבנתי 518, כי זה חי, מדובר פה על סגולה להצלחה. בכל זאת הבאנו לכאן שני אורחים שינסו לדבר איתכם לגבי החוק הזה, אם זה מדובר על חוק טוב או שמדובר על חוק שהוא לא טוב ויזיק למשק. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהיערך להצבעה. אנחנו מיד מיד מתחילים, אבל בואו נכיר את האורחים שלנו. שלום החיילת. שלום וברכה. בואי תציגי את עצמך למי שלא מכיר אותך. הילד גלילי, סגנית יור נעמת ויושבת הפורום לשוויון מגדרי בלשכת עורכי הדין. נהדר, נהדר, אז מיד ניתן לך גם לפתוח את דברייך. עוז, מה שלומך? שלום שי, שלומי מצוין. נהדר, אז בוא גם אתה תציג את עצמך לצופים בבית. עוז, בן 33, עובד המגזר הפרטי, אני אנסה להגן כמה שאפשר, ואני מאוד שמח להיות פה. נהדר, נהדר. אז כדי שנוכל להבין טוב יותר את החוק, ניתן לכל אחד מכם 90 שניות לפתוח את דבריו, יש לכם העדפה, מישהו רוצה להתחיל, אני ב... Ladies first. Ladies first, בסדר. לפחות בזה, אנחנו נתחיל ב-Ladies first. נתחיל בזה, נכון, זה כבר תיקון, אז בואי ניתן לחיילת 90 שניות, בבקשה. אז קודם כל אני אפתח בזה שהחוק של אתי עטייה שעבר באמת לפני שבוע הוא חוק חשוב מאוד, כמה שזה מצער שצריך חוקים כאלה כיום, אנחנו כבר בשנת 2020, נשים עדיין צריכות להיאבק על שוויון ועדיין לבקש ולדרוש להיות שוות ערך גם בשכר. זה לא דבר שצריך לקרות. יש חקיקה כבר משנת 66, חוק שכר שווה לעובד ולעובדת, ובתכלס החוק הזה לא עובד. זאת הסיבה שחברת הכנסת עטייה מצא לנכון לעשות את החוק הזה, וזה חוק נכון. רק מה שמצער בחלק הזה זה שאין סנקציות. וחוקים שאין בהם סנקציות, דינם גם לא להתבצע ולא לקרות. גם היישום שלו אמור להיות, אם זכור לי נכון, ביוני 2021, אז אנחנו מדברים לעוד שנה, אנחנו לא יודעים מה יהיה המצב גם פה בכלל בכנסת, בממשלה. אני כולי תקווה שהחוק הזה יישם את עצמו, גם מבלי שיהיה חוק כזה, כי זה חשוב לחברה, כדי לתקן לחברה טובה, שוויונית, צודקת, שבו נשים לא צריכות לדרוש לקבל אותו שכר על אותה עבודה, ואותה מוכשרות, ואותם כישרונות, זה דבר שאמור להיות מובן מאליו. אז כמה שהחוק הזה ברור מאליו, היה צריך לעשות אותו. כמובן שיש התנגדות במשק, כי לא רוצים לחשוף את תודה, תודה, ילד. תם זמנך ל-90 שניות הראשונות, אבל אם אני מבין אותך נכון, לא רק שאת בעד החוק, את אומרת שהחוק לא מספיק נוקשה, צריך גם להוסיף עליו סנקציות, אם אני מבין נכון, אז מיד אני אשוב אלייך ותך. חוק בלי סנקציות הוא לא עובד. הבנתי אותך, אז מיד... זה נכון לכל תחום, לכל חוק. נהדר, אז מיד אני אתן לך להמשיך את דברייך, אז אני רוצה גם לתת לך את רשות הדיבור. 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. תודה, שי. אז כמובן שהבעיה שהחוק הזה מייצג היא בעיה תפיסתית. התפיסה היא שהפער, ההבדל בשכר, במקרה הזה בין גברים ונשים, הוא בעיה שבה צריך לטפל. כמובן שלא. במגזר הפרטי, השכר נקבע בין עובד למעביד דרך חוזה, ולאף אחד, כולל למדינה, אין זכות להשפיע על המשתנים בו, ואני חושב שערך החופש עולה 10 מונים על ערך השוויון. לכל בן אדם צריך להיות את החופש, לבקש את השכר שהוא רוצה, לכל מעסיק מנגד צריך להיות את החופש להעסיק את מי שהוא רוצה ולשלם כמה שהוא רוצה.
החוק הזה לדעתי לא רק שלא יעשה כלום, חוק דקלרטיבי, על פניו הוא חוק שבעצם מכריח דירקטוריונים ובעלי חברות לפרסם את ההפרש, זה לא משהו דרמטי, לא משנה את תהליך קבלת ההחלטות שם, אבל אני מאוד מפחד, וגם אילת אמרה את זה, מהחוק שיבוא אחרי, שיכריח אנשים לפרסם או יכריח אותם לשלם שכר כזה או אחר. לדעתי החופש צריך להיות ערך עליון, לתת לנשים לעשות מה שהן רוצות, לבקש איזה שכר שהן רוצות, החוק הזה לדעתי יפגע דווקא במי שהוא מתכוון לעזור לו. הבנתי אותך עוז, תודה, אז מיד אני גם אשוב אליך. ומה דעתכם בבית? אתם חושבים שמדובר על חוק נכון וטוב שמקדם שוויון, או מדובר על חוק שבעצם אפילו יזיק גם לנשים וגם לעסקים? יכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו, השפיעו וגם תכתובו בתגובות מה דעתכם בנוגע לחוק הזה. איילת, אני חוזר אלייך. שמעת מה אמר כאן עוז, ומעבר לזה גם הרבה מאוד פעמים אני שומע לפעמים ברשתות שלא מדברים רק על הנושא הזה באמת של חופש בחירה, אלא באמת יש עסקים שאומרים שמצאים עכשיו בהרבה מאוד בעיות, בעיות כלכליות, גם ככה המצב קשה. עכשיו את מנסה, כאילו לא את, החוק הזה אולי מנסה להטביע אותם קצת בניירת, כל מיני דוחות על פערים שאומרים שאין להם אפילו את המשאבים עכשיו לנסות ולמפות כל גבר ואישה שנמצאים שם. אלו טענות לפחות שיצא לי לשמוע. מה תגובתך לנושא הזה? טוב, קודם כל נתחיל בזה שאין לחוק שום משמעות תקציבית מבחינת חברות. אנחנו גם מדברים על חברות גדולות מ-518 עובדים. החוק מלכתחילה דיבר על 100 עובדים, ובסוף הייתה התפשרות פה גם עם המגזר הפרטי, והוסכם על 518. צריך להדגיש, אין פה משמעות קריטית ולא הוצאות ולא תקציב. הם אמורים לפרסם גם מזכורות, בטח ברמות מסוימות. זה ששם הם יוסיפו רק לציין, לא שמית, זה אפילו גם לא לפרסם שמות של אנשים, של עובדים עובדות. פשוט מה שצריך לציין שם זה את המגדר, כן? ואם אין למעסיק במה להתבייש, שהוא מעסיק את אותו עובד, עובדת, על אותה הכשרה, על אותו תפקיד בדיוק, על אותו תקן, יש שום סיבה שהוא יפרסם נתון כזה שהשכר שלהם שונה. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. אני תוהה, אני מקשיבה לחברי פה ואני תוהה, האם מבחינתו אומר לא צריך להתערב ולא צריך להגיד כלום. ואני באמת חושבת שלא צריכה להיות באופן כללי רגולציה על השוק הפרטי, באמת, אבל צריך איזשהו איזון בחברה. אי אפשר שבחברה יהיה עוול, יהיו עוולות מתמשכות כבר שנים, ואני רוצה לציין שדרך אגב בהייטק, פערי השכר הם הגבוהים ביותר במשך, זה מגיע עד 40-45%. נראה לכם הגיוני באמת, אני שואלת באמת את עוז, נראה לך הגיוני שאני ואתה נשב על אותו תפקיד, באותה חברה, ואני פשוט בגלל המגדר שלי, ארוויח 45-40% פחות ממך, okay. נשמע הדברים, לך צודק? הדברים הכי ברורים, השאלה הכי ברורה, אני פשוט רוצה לתת לעוז להגיב פה על הדברים, ואז כן, לתת לכם להמשיך. כן, אני רק רוצה להוסיף עוד מילה אחת, רק אני כן. תוהה, אם חברי חושב למשל, שיושב לידו חבר שחום אור, ומקבל שכר פחות ממנו, ואני לא צריך להתערב בזה, החברה לא צריכה להתערב, ואף אחד לא צריך להתערב. אם המעסיק חושב שזה נכון, לפי צבע אור, לקבוע את השכר של העובד, אז יגיד ככה, אבל אני לא חושבת שזה נכון. הבנתי אותך הילד, וגם הדברים שאת אומרת, אכן מאוד חמורים אפילו, הייתי אומר. אני רוצה לתת לך עוז להגיב על הדברים, אני בטוח שיש לך הרבה מה להגיד בנושא. אני אשאיר אתכם עכשיו מספר דקות לבד, אני רק אזכיר לכם בבית, שהתפקיד שלכם הוא כמובן התפקיד החשוב ביותר. אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם בבית, יכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, וגם תכתבו לנו בתגובות מה דעתכם לגבי החוק הזה ושוויון בין גברים לנשים באופן כללי. רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה. תודה שי. אז קודם כל, אם על חוק אין שיניים והוא לא משנה, אז למה לחוקק אותו? ברור שהכוונה בעתיד היא כן להכניס לו שיניים, כן להכריח את המעסיקים, את הדירקטוריונים במגזר הפרטי, לשנות את מבנה השכר. וכן, אני אתייחס נקודתית לשחום האור ולאישה. אם אני מעסיק ואני מחליט שאני מתעדף גבר לבן על בסיס היותו גבר לבן, למרות שהוא פחות טוב, שני דברים יקרו. קודם כל אני אפסיד את העובד היותר טוב, וזה כבר בעיה שלי. דבר שני, הבעיה היא כפולה, כי לא רק שאני אפסיד את העובד הטוב, העובד הטוב הזה יצטרף למתחרה שלי, ואז אני אפסיד פעמיים. ככה זה עובד בשוק הפרטי. לבעלי עסקים יש את הזכות לתת כסף למי כמה שהם רוצים ולמי. אז מעסיק, מעסיק פרטי. דיברת, התייחס להרבה דברים. אמרת שצריך לעשות שינוי חברתי. להסביר לחברה כדי שאנחנו כן נתייחס בסולידריות אחד לשני, שלא נתבסס על דעות קדומות וכו'. למה צריך חוק? תקימי עמותה, תכניסי את כולם, תסבירי את עצמך,
תגידי לאנשים שצריך לפעול בצורה כזו או אחרת, יש לך את הזכות הזאת. מה זה להכריח בעל עסק לשלם כמה הוא רוצה? מה זה הדבר הזה? קודם כל לא מדובר על להכריח, בדרך כלל עושים את זה בהבנות. רגע, ומי שעובר על החוק, מה זה לא להכריח? לא, יש דברים, קודם כל כשאתה רוצה לנהל חברה צודקת ושוויונית ונכונה, אתה לא יכול להגיד, אם אני, יש לי משק פרטי, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. בכל זאת אתה צריך להיות כפוף לחוקים, בכל זאת אתה כפוף, אם אתה חברה בורסאית לשוק ניירות ערך, ויש עליך פיקוח ויש רגולציה, זה לא שאתה עושה מה שאתה רוצה. עכשיו, יש ערכים חברתיים גם, שאתה חייב להיות גם כפוף אליהם. אתה לא יכול עד הסוף לעשות מה שאתה רוצה. ערכים חברתיים לא יכולים להיכנס לחוקים, בכל זאת אנחנו רוצה, לא קובעים לך את רוצה להכתיב את הערכים, לא להכניס לך. אותם בתוך דקה. חוק, זה לא רלוונטי. אני רוצה לסיים את דבריי כדי באמת לענות לדברים שהעלית, לנקודות שהעלית. חברה מתוקנת, כן? אנחנו לא חיים בחברות, לא בדיקטטורה, ואנחנו לא חיים במשטר אפרטייד. אי אפשר להפלות פה לא על צבע עור, לא על מין, ולא על דברים אחרים, לא על גזע. אנחנו לא עושים את זה, ואם יש עוולות כאלה, גם שהן קורות כבר למעלה מ-70 שנות קיומה של המדינה, ויש חוק, הרי אתה לא מעלה על דעתך שיש חוקים שקיימים ואתה תפר אותם, גם מול רשות ניירות ערך, כן? מול שוק ההון, מול חברה בורסאית בארצות הברית, באמריקה. אתה לא יכול, יש דברים שאתה כפוף להם, ואתה תקשיב להם על פי חוק. אז גם פה, יש דברים שאתה צריך להיות כפוף להם. אם יש חוק, אני אומרת לך, משנת 66, כן? אז אתה חייב להיות כפוף לו, ואם לא, פה הייתה הכוונה לחדד את הדברים, כן להפעיל סנקציות באיזשהו שלב. החוק של אתי עטייה הוא חשוב בעיקרו. אני רוצה להגיד לך שלנו גם יש חוק שמונח גם על הכנסת שמגיש אותו חבר הכנסת מיקי זוהר. שהוא יותר עם שיניים. הוא אמור לדבר בנושא של תביעות, בנושא של אפליה. ולא מדברת על להתערב. דקה, רק אני אסיים את הנקודה הזאת. שהמטרה שלו לא להתערב באמת בשוק הפרטי בשום אופן. אבל במידה ויש עוולה והגענו לבית משפט, למה אני צריכה להוכיח שקיימת העוולה? להוכיח המעסיק שהוא מנהל את החברה. למה הכנסת צריכה להתערב? אז זה בדיוק מה שאני אומרת. סליחה, עם כל הכבוד, אני חייב שתביני משהו. בשוק הפרטי שכר נמדד על פי הערך שאותו עובד מביא לארגון. לא הגיוני שאני אקבל 10,000 שקל משכורת, והערך שאני מביא הוא 8,000. חברים, לא רק זמן יפטרו אותי. כיוון שבעבר עבדתי בשוק הפרטי והייתי עצמאית במשך עשור, כן. אז אני מכירה גם את השוק הפרטי ואיך הוא. אוקיי, אז הערך שהרצון לכפות שוויון בשכר, הוא עזוי באופן דרמטי. יש מדינות שניסו לעשות את זה בעבר, וכל האזרחים עזבו אותם ועברו למדינות שהפעל... קודם כל, החקיקה הזאת קיימת גם במדינות אחרות. אנחנו לא המצאנו אותה בלגל. אני אשמח לשמוע על המדינות האלה, אבל בכל אופן, הרצון להראות שהפער הוא הבעיה, הוא פשוט לא נכון ביסוד שלו. עוני זה בעיה. חוסר מוביליות זה בעיה. חוסר חופש כלכלי זה בעיה, אבל... אתה לא מבין כמה אתה נוגע בלב הבעיה. עכשיו, אני אשיב לך. העוני גם נוגע קודם כל לנשים. בסדר, באופן תיאורטי. אם תקום חברה פרטית, בסדר? אישה, תחליט שהיא קמה יום אחד והיא מקימה תאגיד, והתאגיד הזה חוצה את רף ה-518. ובתאגיד הזה, השכר של הנשים גבוה מהגברים ב-40%. למה לכפות עליה להשוות את זה? הלוואי שנגיע לשם. אז תתעוררי, זה קורה. הלוואי שנגיע לשם. אז תתעוררי, בהייטק זה קורה, נשים מקימות עסקים, סטארט-אפים. אני לא מכירה שום מגזר, ואני לא מכירה שום חברה שבה הנשים מופלות. כי את לא מאמינה שלנשים יש את היכולת לעשות את זה, זה כבר עניין אחר. לנשים יש את היכולת. אז לא צריך חוק. אני לא יכולה כל עוד... אם לנשים יש את היכולת, אין צורך בחוק. אתה לא יכול להגיד דבר כזה, כי אחרת, מבחינתך, לפי השיטה הזאת, לא צריך חקיקה בכלל, כי אנשים מתנהלים על פי המוסר שלהם. אני חושב שיהיה להם הרבה יותר טוב אם לא תהיה חקיקה בכלל. אז זהו שלא. עוד משהו. חברים, עדיין יש דברים שצריך לתקן. באמת, אז רק לסיים. אם תפגעי עכשיו ביכולת של הבן אדם להסתכר ותגבילי את השכר, או תגידי שאם אני עכשיו חבר דירקטוריון, רק דוגמה, והפער הוא גדול בין נשים לגברים. קודם כל, שנדאג שגם בדירקטוריון יהיה ייצוג הולם. חברים, זמננו באמת כמעט תם. אני לא אגייס נשים בתחילת הקריירה שלהם, שהמשכורת שלהם היא נמוכה, כי אני אעדיף לא לפגוע בממוצע, בגלל חוקים לא טובים כאלה. אז אני מודה לכם, הדיון שלכם הוא באמת דיון מאוד צוער, ובאמת יש הרבה על מה לדבר בנושא הזה, לצערנו, אבל זמננו מוגבל, ואני מקווה שאתם בבית באמת מתעניינים בסוגיה הזו, סוגיה סופר חשובה. אנחנו רואים את התגובות שלכם ואת ההצבעות שלכם. המשיכו כך, יש לנו עוד דקה אחרונה עד
לסיום האימות. אני רוצה לתת לכל אחד מכם עכשיו 30 שניות אחרונות, לסכם את דבריו. ומקודם אנחנו התחלנו עם הילד, אז נתחיל עכשיו, את רוצה שנתחיל איתך? באופן שוויוני, אז אנחנו ניתן לך עכשיו עוז לסיים ולסכם את דבריך ב-30 שניות אחרונות, בבקשה. הרצון להכתיב איזה שכר, וזה השלב הבא של החוק הזה, בעצם להכתיב איזה פער הוא נכון או לא, יפגע בנשים שמתחילות את דרכם בכל תעשייה במגזר הפרטי. זאת אומרת, בן אדם שנכנס למקום עבודה חדש או בתחילת הקריירה שלו, השכר הוא נמוך. תאגידים יעדיפו לא לזכור את שירותיהם של נשים בתחילת הדרך, כי הם יורידו את הממוצע. אסור שדבר כזה ייכנס לשיקולים, ופשוט החוק הזה חייב להיות מבוטל. תודה רבה לך, עוז. איילת, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות, בבקשה. אני אנסה לתחום את עצמי ל-30 שניות. קודם כל, חברי לא בקיא בחוק, כיוון שהשלב הבא שלו הוא גם לא לכפות מה השכר. הדבר היחידי שהחוק הזה בשלב השני, זה אם אתה לא תתנהל בהתאם לחוק, חוק שקיים, זה כבר שני חוקים יהיו, אז יופעלו סנקציות, ובמדינה מתוקנת יש חוק ומקשיבים לחוק ומתנהלים לפיו. ופה אין הכוונה באמת להתערב ולא לקבוע לך מה יהיה השכר. בדבר אחד מתערבים. אומרים לך, הילד צר לי תם זמנך, רק לסנת אשפט. במידה ויש גבר ואישה, שניהם ירוויחו אותו דבר. תודה רבה לך, הילד. שניהם מקבלים אותו זמן. ותודה לך, עוז. אני מודה לשניכם, באמת עוד הפעם, סוגיה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, ומיד אחריה, הסוגיה האחרונה שלא תרצו לפספס, אלימות משטרתית. כולנו ראינו את התמונות של סגן ניצב ניסו גואטה, ובאופן כללי, כל התלונות שעלו בזמן האחרון מהמחאות בבלפור על אלימות שוטרים. הבאנו במיוחד בשבילכם תת ניצב בדימוס שיבוא וידבר לזכות המשטרה, ומולו אדם שחושב המשטרה משתמשת באלימות מופרזת. הפסקה קצרצרה ואנחנו מיד חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו כאן בגני יהושע בתל אביב, יום מאוד חם, אבל אנחנו שורדים למענכם. אנחנו עם הסוגיה השלישית והאחרונה, סוגיה מאוד אקטואלית. אלימות משטרתית בהפגנות, כולנו ראינו את התמונות של סגן ניצב ניסו גואטה, מתעמת עם מפגין, וכולנו שמענו את כל אותם תלונות שעלו מהמפגינים על אלימות משטרתית מופרזת. אנחנו הבאנו שני אורחים שנסו לדבר כל אחד מהזווית שלו על האלימות המשטרתית שלכאורה מוגזמת ונותנת את אותותיה במפגינים. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהערך להצבעה. בואו נכיר את האורחים שלנו, קודם כל נכיר אותך, אורן, שלום. שלום וברכה. בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע אלינו. אני כתב ברשת שוקן במקומוני השקמה ושדר ועורך ברדיו החברתי הראשון. ואני הולך לדבר על הנושא הזה, באמת מזווית של עיתונאי שבא לסקר לא פעם הפגנות ו... או אירועים שמעורבים בהם שוטרים ורואה את ההתנהלות של המשטרה. זאת אומרת, יצא לך להיות, מה שיקרא, לראות ממקור ראשון את התנהלות המשטרה, מה אתה רואה משם טיפה ככה כדי להכין אותם? אז אני אגיד את זה באמת, אני לא, ברוך השם, לא חוויתי על בשרי איזושהי אלימות משוטר, אבל אני כן הייתי בסיטואציות שבהחלט הרגשתי שהופגנה כלפיי בריונות משטרתית, ובוא נאמר זאת כך, התנהגות שהיא קצת מאיימת מצד השוטרים, וכמובן שאני לא חושב שכל השוטרים הם כאלה, אבל צריך לשים עין על התופעה. הבנתי אותך, אורן, אז מיד ניתן לך גם לפתוח את דבריך, ואנחנו רוצים להכיר את האורח השני. שלום לך, דובי. שלום, שלום. בוא תציג את עצמך, יש לך עבר מפואר, הרבה מה להגיד. טוב, אנחנו נקצר את העבר המפואר, כי אנחנו חיים בהווה. כן. אבל אני גמלאי, תת ניצב, במשטרה, גמלאי של הצבא, של המשטרה, ושל משרד לביטחון פנים, שם עסקתי בהתנדבות כמעט 10 שנים. אני נחשב למומחה עולמי בנושא של ביטחון פנים, בנושא של לוחמה בטרור וסדר ציבורי. יצא לך מן הסתם, אני מניח, להשתתף בהפגנות, להתעמת אולי עם מפגינים? אז אני חושב שאני בין אלה שקשה לו לשבור להם את הרקורד, של הפגנות, השתתפות בהפגנות אלימות. ירושלים אצלי זה מה שנקרא כסף קטן. אני רגיל להתעמת, להתעמתויות גדולות מאוד במחנות פליטים בעזה. שם הייתי מפקד של העסק הזה. אני הייתי מפקד מרחב מג"ב בחברון. בתקופות הרגישות. ומכל הניסיון הזה, כשאתה רואה את המפגינים בבלפור, את כל אותם מחאות שאנחנו רואים בשבועות האחרונים, מה דעתך על התנהלות המשטרה, ככה בכמה מילים? המשטרה פועלת לפי החוק,
בשיא העדינות, ואני קצת כועס עליהם על זה. על כך שהם אפילו יותר מדי עדינים. כן. הבנתי אותך. אז אתה יודע מה, מיד אני אתן לך לפתוח את דבריך. אני רוצה לתת לך 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך אל הצופים בבית, ולהמשיך את דבריך, בבקשה. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל בעניין הפשוט מאוד שנקרא הכותרת. אלימות משטרתית, בריונות משטרתית. אני חושב שצריך להחליף את המילה הזאת, אלימות משטרתית, במילה כמו שימוש בכוח, על פי החוק. כי ברגע שאתה אומר מראש, אתה אומר, אנחנו נדון בנושא של אלימות משטרתית, אז הנפקא מינה הוא, יש אלימות משטרתית, עכשיו בוא נדון בזה, ויבוא תכף תת ניצב עם ניסיון, מהמון ניסיון, והוא יתנצל, והוא יסביר, והוא ינמק. אז אני חושב שזה לא יקרה. זה לא המצב. זה לא המצב. מה שאני רוצה לומר זה ככה, אני לא יענה אתכם לא בסעיפים ולא בציטוטים, כי זה לא עניין אותי אף פעם, החוק עניין אותי. סעיפי החוק, אני מכיר אותם. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד פשוט כדי שנמשיך. להבדיל מכל הגופים האחרים במדינה, שוטר שמתגייס, ולעניין הזה גם טירון במשמר הגבול שמתגייס, אני יכול להגיד עליהם שני דברים. אחד, בתחילת האימונים, אחרי שהוא מתקבל, הדבר הראשון שלומדים זה חוק ומשפט. מי שנכשל ולא עובר בציון מלא 100, לא יכול להמשיך את ההכשרה שלו. דבר נוסף, אני רוצה להגיד לכם משהו שאתם כנראה לא כך יודעים. הסמכות שנמצאת בידיו של אחד, שוטר שסיים עכשיו את האימונים שלו, היא בדיוק כמו של המפכ"ל. הבנתי אותך, הבנתי אותך דובי, לצערי תם זמנך, ואני רוצה לתת, אני מיד אתן לך להשלים את דבריך, אני רק רוצה לתת את זכות הדיבור לך אורן, גם אתה 90 שניות, יש לך גם הזדמנות על הדרך להגיב לדברים שאמר כאן דובי, בבקשה. כן, אז ראשית אני רוצה לבוא ולומר כהקדמה, אני לא חושב שכל השוטרים הם אלימים, ואני בהחלט סמוך ובטוח שרוב הכוח האדם במשטרה עושה את עבודתו נאמנה, ואני הראשון שאתן גיבוי לשוטרים ואומר שאסור שתהיה פה אנרכיה והפרות סדר אלימות, בוודאי שצריך לעצור אותן. אבל באותה נשימה אני חייב לומר שאני כן מזהה שיש בתוך המשטרה תופעה, גם אם היא לא גדולה מאוד ואולי אפילו קטנה, של בריונות משטרתית, בריונות מצד שוטרים כלפי אזרחים ועיתונאים, שאולי הצורה הקיצונית שלה היא באמת אותן תמונות שראינו לפני כשבוע על ידי תת ניצב סגן ניצב ניסו סגן ניצב שחם גואטה ניסו גואטה שדחף הדף כל אחד יכול לקרוא לזה איך שהוא רוצה אבל ראינו את הסרטון מה שהלך בהפגנה היא בירושלים אני חושב שמה שקודם לדבר הזה זה באמת התנהגות שהיא בריונית מצד שוטרים שאני יכול להגיד לכם שאני חוויתי אותה בעצמי יותר מפעם אחת ברוך השם ששוטר לא הקע אותי ולא נהג בי באלימות אבל בהחלט הרגשתי לא פעם מאוים שוטרים, רק בגלל שבאתי לבצע את תפקידי וזה לסקר אירועים של, שהיו בהם למשל זירות של תאונות ודברים מהסוג הזה וראיתי שפשוט השוטרים מנסים להפחיד אותי ולמנוע ממני לצלם למרות שלא הייתה שום מניעה חוקית שאני אעשה את הדבר. הבנתי אותך אורן, אתה יודע מה, אני רוצה להמשיך איתך בעוד איזושהי שאלה. תשמע, בכל זאת, אתה יודע, אנחנו מסתכלים בטלוויזיה ואנחנו רואים את המחאות בבלפור. אני באמת חייב לומר ש... ואני לא אמור לחשוף יותר מדי דעתי, אבל זה נראה שהמשטרה, תראה, היא מתמודדת בסיטואציה בכלל לא קלה. עשרות אלפי אנשים מצטופפים שם, סכנת הדבקה, הרבה מאוד לחץ על השוטרים, ובאופן יחסי גם, אני חושב, ביחס להפגנות אחרות, מרקעים אחרים, לדעתי, אני חושב שהם מתנהלים בעדינות. מה אתה חושב? אני חושב שקודם כל העניין הזה הוא מאוד מורכב ומסובך, אבל אני יכול להגיד לך שאני שמעתי גם אנשי ימין, שאגב היו בהפגנה שהתקיימה אמש, ואמרו שרוב המפגינים התנהגו בצורה אחראית ומסודרת. אני הראשון שיוצא נגד אנרכי, אני גם מודה ומתוודא, גילוי נאות, אני לא מזוהה עם הפגנה של אנשי בלפור, אבל אני רואה דפוסי התנהגות דומים, אתה יודע, זה קרה גם בהפגנות שהיו בזמן תוכנית ההתנתקות, למשל ההתבטאות החמורה של ניסו שחם שתועדה במצלמות של ערוץ 10, ראינו אלימות משטרתית כלפי המפגינים של עמונה בשנת 2006,
הדבר הזה הוא חמור מאוד, וזה דבר שהוא חוצה מגזרים. אתה יודע, היום יכולה להיות אלימות נגד מפגינים מהצד השמאלי של המפה, ומה יהיה מחר, כשאנשי ימין מפגינים ושוטרים מקים אותם? הבנתי אותך, אורן, הדברים שלך אכן ברורים. דובי, אני רוצה שתגיב על הדברים, אבל דקה לפני אני רק אעזוב אתכם ואתן לכם את הבמה לעצמכם, ואזכיר לכם הצופים בבית שהתפקיד שלכם הוא חשוב ביותר. אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם. אנא, כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה. הצביעו, השפיעו, וגם תכתבו בתגובות, אולי יצא לכם להתקל באלימות משטרתית, מה אתם חושבים על התמונות של סגן ניצב ניסו גואטה ובאופן כללי. אז רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה, דובי, תתחיל. אורן, קודם כל מזל טוב, יש לך יום הולדת היום. נכון, תודה רבה. דבר שני, אני רוצה לשאול, כשאתה מדבר על התמונות שראינו, כן. האם ראית תרחיש? זאת אומרת, ראית איזשהו סנריו, איזשהו אירוע שהתחיל בנקודה A, נגמר בנקודה Z, ואתה ראית את כל מה שקרה, ואז יש לך את היכולת לשפוט לפי איך זה התפתח, מה קרה, מה נהיה. שאלה נוספת שיש לי, הזכרת הפגנות ימין, הזכרת את ההתנתקות. אני רוצה רק להזכיר לך שרק בשבוע שעבר, הבג"ץ התערב בניגוד לחוק. בצורה פרועה וחצופה, והגביל את המשטרה, פינק את את הפרובוקטורים והאנרכיסטים מצד שמאל של הבמה שנמצאים בבלפור, בניגוד לחוק, וכשאתה מזכיר לי את הנושא של התנתקות, שנערות בנות 12 נזרקו לכלא ל-12 יום כי הם לא הזדהו, אנחנו עברנו איזשהו פאזה קשה מאוד בעניין הזה. מאוד קשה, ואני מאוד לא הייתי רוצה עוד שאלה אחת, כדי שתוכל לענות לי. בתקווה, כן. כשאתה מדבר על אלימות משטרתית. כן. עוד פעם, מתי זה התחיל? אני רוצה להתייחס. אני אתן לך טיפ. נו. אני אתן לך טיפ. אמרנו ניסו, הזכרנו את ניסו גואטה. ואת ניסו שחם. אז. שגם אז ראו בדיוק. פריים. הוא אמר אבל דברים חמורים, שאני חושב שקצין שעונד את דרגותיו לא צריכות להמר מפיו. אתה לגמרי צודק בעניין הזה, בתנאי שראית את כל התרחיש. עכשיו נחזור או נשליך את זה על ניסו גואטה. אם ניסו גואטה לא היה טוב, כן, הוא לא היה מגיע לדרגת סנ"צ כי אני הכשרתי אותו. במשמר הגבול, הפרות סדר זה מקצוע. מקצוע קשה מאוד, שאני לימדתי אותו בכל העולם. ראית פריים. שניסו תוקף אזרח תמים ומפיל אותה לרצפה. מה היה לפני? אני רוצה להגיב, תקשיב. קודם כל, אני מבין שההפגנה... לא, אם קשה לך, לא קשה לך. לא, רגע. זה עלה שלוש פעמים. אם אתה מוכן רק, פשוטך, רק להרגיע אותי בנושא של ניסו. אחרי זה אנחנו... קודם כל, הנושא הזה נמצא בבדיקה, והוא נחקר על ידי מח"ש. יפה, אז למה אתה אומר שהוא תקף? רגע, אני ראיתי מה שראיתי דרך התמונות, אבל אתה ראית פריים. התמונות מדברות בעד עצמה. לא, התמונות לא מדברות. רגע, אבל אני ארד לסוף דעתך. אוקיי. גם אם, לצורך העניין, התפרו שם בצורה שהיא אנרכיסטית, לצורך העניין, האם זה נראה לך סביר שאתה רואה קצין משטרה, בכיר, מפעיל כוח ש... שוב, אתה יודע, אתה יכול לתת פרשנות לתמונות, אבל אני חושב שכל אדם סביר, כשהוא רואה את הפריים, איכשהו עודף אותו, הוא מתנפל עליו, עולים פה סימני שאלה. ואם אתה שם את זה לטיימטייבל, אני רוצה להגיב דווקא על סמך דברים שאני ראיתי, אוקיי? כן. לא על סמך דברים שאנשים אחרים אמרו. אוקיי. אני כבר אמרתי בתחילת התוכנית שאני, שוטרים, לא הכו אותי ולא הפעילו עליי כוח פיזי, אבל אני כן יכול להבין, כשאני עברתי דברים שהם היו הרבה פחות מזה, אני יכול להבין את השורש של הבעיה, וכן, אני כן יכול להאמין שיש פה שוטרים שמפעילים כוח פיזי לא מידתי על אזרחים, על מפגינים וגם על צלמי עיתונות. הנה, אני יכול להגיד לך שרק... כמו המנהיגים של הגלים השחורים המטורפים האלה, שנושכים את עצמם ומבעימים פציעות. אני יכול להגיד לך שיותר מפעם אחת אני באתי לסקר אירוע שקרה ברשות הרבים, ופשוט שוטרים ניגשו עליי ובצורה מאוד ברוטלית ניסו להפחיד אותי שאני לא אצלם ואתעד, למרות שמותר לי לצלם ואתעד. מה היה? איזה אירוע? תן לי דוגמה של אירוע. למשל התנגדות למעצר, למשל תאונת דרכים, דברים מהסוג הזה. תאונת דרכים אני מבין, התנגדות למעצר אני לא מבין. אני רוצה להגיד לך שכבר קרה לנו לא פעם, שאחרי פיגוע, אז כשאני רואה איך שהם מתנהגים, אני יכול להבין איפה זה מגיע. שכבר קרה לנו, לי, במשמרת שלי כמה פעמים, שאחרי פיגוע קשה באוטובוס, כאשר אנחנו אוספים את הגופות ואוספים את הצ'ימידנים, בא איזה צלם, גאון, עיתונאי, מצלם את הכל,
ומעלה את זה תוך שנייה אחת, והורים רואים את הפלאפונים של הבנות שלהם, ואת הצ'ימידנים עם השם של הילדים שלהם, מקבלים דום. קודם כל יש את חוק הגנת הפרטיות שעוסק בדברים האלה, אבל בסופו של דבר השאלה שצריכה להישאל, האם אותו שוטר שמונע מאותו עיתונאי או צלם לצלם, האם יש לו זכות חוקית לעשות את זה או לא? יפה, ומה התשובה שלך? התשובה שלי שכל עוד שאני לא נמצא בתוך זירה שהשוטרים סגרו אותה, ואני לא מפריע לעבודה של המשטרה, ואני לא נמצא בבסיס צבאי, ואני לא נמצא בשדה התעופה, ואני לא מצלם את הכור הגרעיני בדימונה, מותר לי לצלם. מי קובע מה המצב בזירה? אתה? או קצין בכיר שלפי החוק מוסמך? אתה? אגב, לא מדובר בקצינים בכירים, אלה בירושלים, בבלפור, אלה שבבלפור, לא רוצה להגיד ראש ארגון שנושך את עצמו ומאשים את המשטרה, ועוד איזה טייס בהלם שכובד את עצמו לאיזשהו גדר בשטויות, ומאשימים את המשטרה. יש חוק או אין חוק? רבותיי, לצערי הרב, כמעט בתמכם שמפעילים עליו אלימות, אסור לי לצלם, כי הקצין יחיד שאסור. רבותיי, כמעט תם זמננו, באמת דיון מאוד מאוד סוער. הזכרתם פה הרבה שמות והרבה אירועים. אני חושב שזה באמת דיון סופר חשוב, ואתם בבית, אני מקווה שאתם מצביעים ומשפיעים ברגעים אלו. אנחנו רואים את התגובות, אנחנו רוצים שאתם תמשיכו ותכתבו. יש לנו עוד דקה אחת אחרונה לשמוע מכל אחד מכם את הסיכום שלו. 30 שניות אחרונות, בהחלט יש פה איזושהי עדיפות למישהו מכם, מישהו רוצה להתחיל, לומר זה. אין לי בעיה. חתן היום הולדת. אז אורן, קודם כל מזל טוב, אני לא אמרתי לך קודם לכם, ואני אתן לך 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את דבריך, בבקשה. אוקיי, אז אני אומר זאת כך. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו ולהסתכל על הבעיה של מקרים שבהם יש בריונות משטרתית, שיכולה גם להפליג למחוזות של אלימות משטרתית כלפי אזרחים או עיתונאים. ויחד עם זאת אני בא ואומר שאני סמוך ובטוח שלא כל או אפילו רוב אנשיה של משטרת ישראל מתנהגים כך, אבל כשיש את המקרים האלה צריך לשים על זה דגש ולבדוק איפה הבעיה ולטפל בהם. תודה רבה לך אורן. דובי, אותו הדבר, 30 שניות אחרון בהחלט, בבקשה. כאשר האנרכיסטים בדרגות גבוהות כמו ראש שבק וכל עוד כל מיני טייסים וכל מיני אנשים בדרגתי ומעליי בפיקודו של אהוד ברק מכריזים על מלחמת התשה נגד המשטרה. מה אני אמור להבין מזה? לא יודע. יש שם פרובוקציה פראית של המנהיגים שלהם. שאלה שלי, מה אתם רוצים? אתם רוצים משטרה? אתם לא רוצים משטרה? מה תעשו מחר? אין בעיה, אתם לא רוצים משטרה, אנחנו נתקפל, נלך לעבוד בזבל. דבר אחרון, לא אגיד את השם. דובי, כמעט תם זמנך. כמעט זמנך. אפשר לגמור בחצי משפט? כן, בחצי משפט. משהו שהופיע הבוקר בפייסבוק, שוטרי גסטאפו צריך מחר לחטוף שוטר ולעשות בו שפטים, למען יראו ויראו, לקחת את ויסר גואטה חברינו, את הזבל הזה, ולשפד אותו במכות ימלה. הבנתי את רוח הדברים, אכן דברים חמורים ביותר, ואנחנו כאן כמובן שולחים מכאן גינוי לחלוטין על דברים שנאמרים כאן, אני בטוח משני הצדדים. מגנים את הדברים הללו, זו שפה שלא ראויה לשום אדם ובטח לא על שוטרים. אני מודה לשניכם, ואני רוצה להודות לכם הצופים בבית שהייתם איתנו עד עכשיו. תמשיכו לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי הנושא הזה, לגבי הצילומים של ניסו גואטה, לגבי האם יש אלימות משטרתית או מצד שני המשטרה נוהגת אפילו בעדינות יתר על המידה והם צריכים להתנהג יותר בתקיפות. אנחנו מסיימים את התוכנית בינתיים ומשאירים אתכם המשך צפייה מענה, להתראות בינתיים.